הממשלה תקבל היום סקירה על הדוח של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. מדובר במסמך מקיף שמאשש את הטענות של מדינות מובילות בעולם וגם של ישראל שאיראן מפתחת בשיטתיות נשק גרעיני. כל ממשלה אחראית בעולם צריכה להסיק את המסקנות המתבקשות מהדוח של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. הקהילה הבינלאומית חייבת לעצור בעוד מועד את המירוץ של איראן להתחמש בנשק גרעיני, מירוץ שמסכן את שלום העולם כולו. תודה רבה.